שלום שוב לכולם, פעם אנחנו מצלמים בבית, בשם שינוי, אז התה הפך לקפה, שזה תמיד שיפור בימים מסוימים. בזמן האחרון היה לי את המצלמה הזאת, זה 40D של ניקון, עם עדשה 1855, מאוד נהניתי ממנה. תמיד כיף להסתובב איתה, לסרוק אותה בתוך אחד הכיסים, והיא עשתה את העבודה, אבל הבעיה הכי גדולה זה שרוב מה שאני אוהב לצלם זה בסופו של דבר וידאו, ודבר שני זה מצלמה מיושנת, אז גם כשהייתי מצלם את הסטילס, למרות שיש לה רוב, תמיד אפשר לשפר קצת ולעשות כל התיקונים הקטנים שאתה רוצה לעשות, יש לה חיישן של 6 מגה פיקסל, שמתאים לעבודות, לדברים שאתה רוצה לשים באינטרנט, זה מתאים לדברים שרוצים לעשות בסטופ מושן, אבל בתור מצלמה היא לא הייתה הכי מבריקה בעולם. אבל עדיין נהניתי ממנה, נהניתי לעבוד במצב פרוגרם, אפילו באוטומט מוחלט, רק להסתובב, לתפוס תמונות, כמו לצלם עם הפלאפון, רק בחיישן יותר גדול, לפעמים עם קצת יותר שליטה. וזה הוביל אותי למה שאני הולך לדבר היום. במקום זה, היום קניתי כזה. כמו שאמרתי, אני צלם קנון, הקנון מייצרים יופי של וידאו, וגם יש לי עוד שתי מצלמות קנון אחרות, עכשיו, קניתי את זה גם בשבילי, שיהיה לי מצלמה קטנה כמה שאפשר שאני יכול להסתובב איתה, וגם בשביל העבודה שאני רוצה לשלב אותה בתוך הצילום חופה לפחות, בתור מצלמה קטנה שתהיה בתוך החופה. עד עכשיו אני עשיתי את זה עם גופרו, וזה עבד, אבל עד רמה מסוימת, כי הגופרו אין שום יכולת לשליטה, ו... היה הבדלים מאוד מאוד גדולים בצבעוניות בין הגופרו לבין ה-DSLRים. ה-EOSM זה המצלמה הראשונה שקנון הכניסו לשוק, שהיא מצלמה ללא מראה. זה מראה. אז אין לה כזה. קנון היו האחרונות, בין האחרונים שנכנסו בכלל למרוץ הזה של מצלמות ללא מראה. והאמת הם לא עשו עבודה כל כך טובה. וזו הסיבה העיקרית שקניתי את המצלמה הזאת. מבחינת מצלמה יש לה בדיוק את אותו חיישן כמו שיש מאז ה-550D, זה מצלמה ישנה, אבל זה אותו חיישן ויש אותה, ואותו חיישן המשיך איתם בערך עד היום, ה-650 או ה-700, אני לא באמת יודע, אבל אותו חיישן 18 מגה פיקסל. APS-C, שזה כפול, צריך להכפיל את האורך מוקד של העדשות ב-1.6 כדי לקבל את האורך מוקד אמיתי של מה שאתה באמת רואה בעדשה. עכשיו המצלמה הזאת מגיעה, זה קיט, זה הגיע עם ה-1855, אותו אורך כמו שהיה במצלמה הניקון שהייתי מסתובב איתה. עכשיו, זה לא בדיוק וידאו של אנבוקס, כי כשאתה קונה בארץ, אתה חייב תמיד, תמיד, תמיד לפתוח את הקופסה במקום ולראות שכל מה שרשום באמת נמצא בפנים. לא יודע למה, יש איזושהי מנטליות כזאת בארץ ש... פותחים קופסה חדשה לגמרי, כי מבחינתם הקופסה הזאת היא כבר פתוחה, כי מישהו כבר מראש בא ופותח את הקופסה לשים חוברת בעברית. אז אם היא כבר פתוחה, אפשר להשתמש במה שיש בפנים. אז כמו שאמרתי, הקופסה הזאת היא כבר הגיעה פתוחה. עכשיו, מה למעשה אתה מקבל פה? אתה מקבל חוברת הדרכה בעברית, שזה אמת נחמד. כאילו, אני לא, בדרך כלל לא משתמש בחוברות האלה, אבל מדי פעם אני לכיף מציץ. עכשיו, הבטריה הגיעה פלט לגמרי, אני הצלחתי להדליק את המצלמה בחנות לראות שהיא נדלקת, לשים את התאריך וזהו, הבטריה מתה. אז הבטריה כבר שמתי בטעינה, אז קופסה מגיעה ככה. עכשיו, כמו שאמרתי, כבר פתחתי את הקופסה, אז הנה המצלמה. קניתי את הלבן כי אין יותר שחור בארץ. לא משנה איפה אתה מחפש, בינתיים אין. עכשיו, לפי התאריך, אולי בעתיד יהיה יותר חכם, אבל אמור בחודש, חודשיים הקרובים לצאת הדגם הבא של המצלמה הזאת, לפחות לעולם, אמורים להכריז עליה. אז גם אין הרבה סיכוי, כי המצלמה הזאת הייתה כישלון מוחלט בשוק, כאילו אף אחד כמעט לא קנה אותה. זה המצלמה. עכשיו, בגלל שזה קיט, ולמצלמה הזאת היא בין הבודדות שאין פלאש פנימי, היא מגיעה גם עם פלאש. זה העדשה. זה 1855,
עם מייצב תמונה מובנה, וצמצם 3.5-5.6, נכון? כן, 3.5-5.6. עכשיו אני כבר הלכתי ופינקתי את עצמי, וקניתי גם את הפנקק. זה 22 צמצם 2. עכשיו, פלסטיקה. עוד משהו נחמד, זה שהמצלמה הזאת היא באחריות קראט, אז קורן היבואן אחראי אליה. מקווה שאני לא אגיע לה להשתמש בזה. מי שראה את הוידאויים האחרים שלי יודע שיש לי היסטוריה, ואני מאוד מקווה שהמצלמה הזאת פשוט תעבוד. עכשיו, להיכנס לתוך העולם של הדברים המוזרים, בתוך זה היה הבטריה והרצועה והמטען, אבל אתה מקבל גם תוכנה. כן, דיסק לבן. כן, זה לא הכי... זה נראה קצת מוזר, אני מודה. אז נעבור על המצלמה מסביב, גריפ די קטן. פה יש שלושה מצבים, מצב וידאו, מצב סטילס ומצב אוטומטי מלא. כפתור של ההדלקה כיבוי, הרמקול, מיקרופון, סטריאו. מאחורה גלגל עם ארבעה לחצנים, כפתור באמצע, כפתור של אינפו, מה שיהיה לך על הצג, תפריטים, מניו ונגן. בצד יש כניסה למיקרופון רגיל, אז אני יכול להשתמש באודיו טכניקה שלי, HDMI ו-USB קטן רגיל. המסך הוא מסך מגע, סוג... בינתיים טיפה יצא לי לגעת בו לכוון את התאריך. המסך עובד טוב בסך הכל, אבל הם די לקחו את כל השיטת תפריטים שיש בשאר המצלמות DSLR, אז לא כל התפריטים מותאמים בדיוק לטאץ', נניח לקבוע את התאריך, אז זה קטן, זה היה קטן החצים, בסוף השתמשתי בגלגל בשביל ללכת בין התאריכים. מה שנחמד גם זה שהפלאש הזה, זה הפלאש שקוראים לו M90, אני חושב. 90EX. עכשיו לקנון 7D יש פלאש מובנה, אבל ל-5D אין. אז בגלל שזה ספיד לייט, הוא אמור פשוט לעבוד. ובאמת זה דווקא נחמד, אני לא חושב שזה הכי רע. עוד מילה קטנה על הפלאש. הוא עשוי מפלסטיק לגמרי, גם החיבור שלו להוט שו, פלסטיק. הוא עובד על בטריות 3A, שאין לי אף אחת כזאתי, אני מחפש פה בבית, לא מצאתי אפילו אחת. אני חייב להגיד שאני באמת די שונא את הצבע הלבן הזה, הוא נראה פרופר מכוער, אבל מה לעשות. עכשיו, חזרה ללמה המצלמה הזאת היא לא הצליחה. והאמת כבר יצא לי טיפונת, כמו שאמרתי, היה בטריה לשנייה, והמצלמה נכבטה, אמרה להתאים את הבטריה, אבל יצא לי לשים לב לתופעה הזאת, האוטופוקוס איטי מאוד. וזה כבר הסתכלתי, זה הגרסה החדשה, זה ה-202, ועדיין אתה מנסה לעשות פוקוס והיא קצת לא מגיבה, אתה אפילו לא בטוח, אתה אפילו לא מנסה, ההרדשה לא עושה זום אין אאוט, פשוט יש לו רגע של חשיבה לפני שהוא מתחיל בכלל לחפש את הפוקוס. אז בעניין הזה אני מבין הרבה מאוד אנשים שמאוד התאכזבו מהמצלמה הזאת, בעיקר מהאוטופוקוס שלה. אבל מעבר לזה, היא גם לא הכי קטנה, יראה רגע. זאת היא מצלמה שהיא אמורה להיות מצלמה מאוד מאוד חובבנית. עכשיו, כן, היא יותר קטנה, אין שום ספק. היא יותר קצרה, היא יותר נמוכה והכל. אבל זאת לא מצלמה קטנה. דבר ראשון, חיישן הזה, יש לי הרבה ניסיון איתו. אני יודע מה המגבלות שלו, והאמת אני די מרוצה ממנו. נכון, הפול פריים וה-5D מרק 3, סליחה. נראה יותר טוב התמונה, אבל בסופו של דבר, בתור מצלמה שנייה, בתור גיבוי לגיבוי, בתור מצלמה שתעמוד בתוך החופה, עם איזשהו קליפס שיחזיק אותה ולעשות פריים מבפנים, אני חושב שהיא תהיה בסדר גמור. עכשיו, למה קניתי את ה-22? האמת? כי זה לא בדיוק קטן.
עכשיו, כשמרחיבים אותה, כאילו אפשר להבין מה אני מתכוון, נכון? בסדר, זה הרבה יותר קטן, זה מאוד קל גם. טוב, זה צעצוע, זה מצלמה מפלסטיק. מצלמה מאוד קלה. מסך מגע, אני לא יודע, אף פעם לא עבדתי עם מסכי מגע. בסך הכל, אני יודע איך אני עובד, אני קובע צמצם, אני קובע מהירות, ואני עושה את ה... משתמש בגלגל. בדרך כלל אני עם חצובה מסוימת או משהו, אז יש לי מרחק, אני יודע שזה קצת צמוד. ובתום התחליף של המצלמה הזאת, אני פשוט אשים על פול אוטו, כאילו ביום-יום, כשאני מסתובב עם הפנקק, פשוט אעשה פול אוטו, פוינט אנד שוט. זה מה שאני רוצה בחלק השני של הזמן שלי. לא כל דבר צריך לשבת ולשבור את הראש. בסך הכל אני מנסה לצלם תמונות לפעמים. עכשיו המצלמה במצב הזה יש לה סטייבולייזר, אני אוכל פשוט לחבר אותה אולי על המצלמה השנייה ולצלם ביום כשזה ב-18 והמצלמה למטה תהיה עם זום ואז אני אוכל לצלם אולי כניסה של חתן או משהו בסגנון הזה עם שתי מצלמות מאותו point of view ויהיה אפשר לעשות קאטים בין שני דברים ואני לא... ואני אוכל לשחק הרבה יותר, להרגיש הרבה יותר חופשי, לעשות שינויים. רציתי להראות איך זה נראה עם העדשת פנקק. הטבעת של הפוקוס היא מונעת על ידי חשמל. אז זה, מצד אחד יש איזה יתרון, כי האוטופוקוס הרבה יותר שקט, כמעט לא... אומרים שלא שומעים אותו בווידאו בכלל. וגם למצלמה הזאת יש אוטופוקוס רציף, אז זה תמיד נחמד. אבל עדיין לא מצאתי בתפריטים איפה מכניסים, איפה עוברים לפוקוס ידני. כרגע הוא לא נותן לי לעקוף את המנוע האוטומטי. עוד משהו שיש להגיד על המצלמה הזאת, שאני מאוד מאוד מקווה שהם יטפלו גם בדורות הבאים, וגם שיעשו משהו שיתאים אחורה, זה שאין למצלמה הזאת עינית. עכשיו, כרגע בגלל שאין לה עינית, אין גם שום אופציה לחבות את המסך. כלומר, אי אפשר להיות בפול אוטו עם מסך מחובה. תמיד המסך יהיה דלוק. לפעמים אתה רוצה להסתובב, פשוט לצלם, פוינט אנד שוט, אתה רוצה לראות מה נמצא בפריים, אבל לצלם ככה זה קצת מוזר, וגם אתה תיגע עם האף, עדיין. ופשוט לא רוצה כל הזמן לצלם ככה, דרך המסך. לפעמים, כאילו... המצלמה הזאת היא, בשבילי, הולכת להיות בעיקר מצלמה של שטנץ. אני הולך להשתמש בה על הסליידר הזול שיש לי. היה לי בעיות עם המצלמות הגדולות יותר, המשקל פשוט גרם יותר מדי תנועה של, על המסילה. על הסקטבורד הקטן, יש לי מיני סקטבורד כזה. אולי אפילו אני אשנה את המשקלות על הסטדי קאם שלי, ואני אתאים את זה למצלמה הזאת. אני מקווה שזה יהיה יותר טוב.